העולם היום צועד בכל התחומים לגישה הוליסטית, לגישה רב-מערכתית, שבה אני, כאדם אחד, כמטפל אחד, אוכל להתמודד עם מספר בעיות בתחומים שונים. המגמה היום בעולם הבריאות ובעולם השיקום, לתפור חליפה אישית לכל מטופל לפי הצרכים האישיים שלו. זה תואר חדש וראשון מסוגו בישראל. הוא בעצם לקוח מניסיון שנרכש בעולם סביב הנושא הזה. מדובר בתוכנית לתואר מוסמך בינתחומי במדעי הבריאות והשיקום. מה שייחודי בתוכנית, שבגלל שהתוכנית פונה לקהל רב-תחומי, אז היא גם נבנתה וגם מובלת על ידי מרצים ממגוון מקצועות הבריאות. קהל היעד היא בוגרים של תוכניות ממקצועות הבריאות או קלינאים ותיקים מתחומי פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, הפרעות בתקשורת ומדעי התזונה והסיעוד. הייחודיות של התוכנית שהיא נותנת העמקה לכל אחד מתחומי העיסוק הללו. כשאתה בא לשדה הקליני, לא האקדמי, בעצם מצופה ממך שתבין בכל התחומים, ולכן התואר הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב. הוא הרחבת ידע לכל המקצועות האלה, הוא התממשקות עם מקצועות רלוונטיים, ובתכלס הוא פתרון בעיה אמיתית בשטח. כשאני היום מגיעה למטופל שיש לו הפרעות בתקשורת, חשוב לי להתאים תוכנית טיפול שתפורה למידותיו וליכולתיו, וכדי לעשות את זה בצורה המיטבית, חשוב שאני אכיר גם היבטים אחרים שלו. באופן דומה, מרפא בעיסוק המטפלת בילד עם לקויות התפתחותיות או במבוגר לאחר אירוע מוחי, תוכל ללמוד ולהעמיק בהבנתה, למשל לתהליכי השפה או למידה מוטורית. היא תוכל להבין את משמעות הטיפולים הניתנים על ידי הקולגות שלה ממקצועות הבריאות המשיקים, וכך לתרום לטיפול מיטבי לאותו מטופל. תחומי התוכן הם רחבים, יש התייחסות והעמקה בטכנולוגיות מתקדמות בשיקום, גם בהערכה וגם באבחון. קורסים וסמינרים בנושא של קוגניציה ושפה. היתרון העיקרי של בוגר התוכנית הזאת הוא בעובדה שהוא יוכל לגשת לפתרון של בעיה מורכבת. תחשבו על ילד עם בעיה התפתחותית. הילד הזה יש לו מגוון של בעיות. למשל, אנחנו רואים שאם ילד כזה עם בעיית שמיעה, ילד כזה עם שתל, אנחנו רואים פתאום שינוי מוטורי. כשאתה עוסק בתחום הזה, אתה צריך גם להבין במוטוריקה, קרי בהיבט שאנחנו קוראים לו פיזיותרפיה, אבל אתה מבין גם בשתל, כלומר גם בבעיה של קלינאות תקשורת, גם בבעיה של הפרעות בדיבור, הפרעות בשמיעה, מול הבעיה המוטורית. אין לי ספק שברגע שאתה בא כקלינאי תקשורת, ואתה מבין יותר היבטים למשל קוגניטיביים, או היבטים מוטוריים, או אתה כפיזיותרפיסט מבין יותר היבטים שפתיים של המטופלים השונים, הגישה שלך למטופל תהיה יותר איכותית, יותר טובה, ורואה יותר את המטופל בצורה יותר אישית ושרלוונטית לו.